טוב, צילה. טוב, עם כל ההפקות וכל האירועים, לא ידעתי אם בכלל יישאר לנו זמן לסתם ברכה מהאחים. כדי להיות מוכנה לכל מקרה ישבתי הבוקר ותראי מה יוצא. הבטחתי לעצמי שלכבוד 50 אתאמץ ואנסה לכתוב ללא חרוזים. זה גיל רציני, המעמד מחייב, וזה לא חוכמה סתם החרוזים לשלב. ראשית, תביטי כאן מסביב, זה לא להאמין. מה אימץ כתחביב? יש כאלה שאוספים להם בולים, מכתביות, ואת אוספת חברים וחברות. מבית הספר לים עם דפנה הברזת בשמחה, וזו מיד הפכה אצלנו לחלק חשוב במשפחה. שלחת לגן את ליאור, זו הייתה התכלית. קיבלת לתמיד את שלומי ורונית. ביקרת אותם בעדי לאירוע או למסיבה. תראי, אנחנו יכולים לעשות כאן ישיבת אגודה. את הציפורניים רק רצית לסדר בקטנה, ולכל החיים יש לנו את אייל ואיילה. הלכת לעשות ספינינג בקאנטרי ללא לאות. את נתי ועמית כבר הוספנו בתעודת זהות. אורית, מישל, מומו, יש את כל השמות. צריך עוד שעתיים כדי שאת כולם נוכל למנות. הלכת להתנדב, חזרת עם חבורת בנות. מין מצא את מינו, מתנדבות ועושות. הרכש החדש, יש לנו את סופי. אפשר לומר שבחרת בחורה עם אופי ועם יופי. אז מלבד חברים, ואולי בנוסף, סביר להניח שכל אחד ואחד כאן נחשף ליכולת הנתינה שלך שאין לה גבולות. מהבוקר כשאת קמה, רק חושבת עבור מי אפשר לעשות. לחייל אין גרביים, לנער לא עשו בר מצווה, נתינה טהורה, עושה מצווה ועוד מצווה. ואנחנו מן הצד מתעייפים רק מלצפות. אך בין כל הדברים, איך בין כל הדברים נשאר לך זמן לריצות? בבוקר בים, בשבת עם האופניים, את מספיקה בדקה מה שאחרים לא מספיקים בשבועיים. הכל צריך להיות מושלם, רק מושלם, לא פחות. אוי ואבוי אם בארוחה המפיות לא תואמות. כן, זו שריטה מילדות. אסור לשבת לך על המיטה. אם מישהו נגע, את המצעים את מחליפה. אז אפשר לומר לך, אחותנו היקרה, כולם אוהבים אותך כאן ללא הכרה. אם כל אחד אחר היה מארגן לעצמו מסיבה, הסלון היה מספיק לו לכל החבורה. אך לך יש באמת כמות כה גדולה של חברים טובים. אני מזמינה כבר מעכשיו את אצטדיון סמי עופר למסיבת 60. מאחלת בשם כולם כאן עם המון אהבה, ואומרת לך, צילה, את אחותנו, איזו גאווה, מהיצחקים. טוב, כל הזמרות.